שלום לכולם ושלום לכל מי שמונה ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב, לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדויות שעשינו לפני זה, וגם כל התוועדויות שבעזרת השם יתברך נעשה, זה כולם יהיו מוקדשים לרפואת שרבת יהודית חיה ולרפואת מדל בית נחיה ולרפואת אסתר בת טובה, לחיים, לחיים ולברוך. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות לכבוד היום הולדת של הרבי המהר"ן, הרבי הרביעי של חב"ד. עכשיו נספור ספירת העומר, ואחרי זה נעשה התוועדות לכבוד התאריך המיוחד הזה. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, שכדישון בן מצווה את המצוונו על סור השוימר. היום, היום, היום שבוע שריום שהם שני שבועות ושני שיימים לאוי מרוחה חמד ויחדיר לנו הביתן בית המקדון למקיימה במר בימינו המצדה. עד התאריך עכשיו זה בית יער וזה היום הולדת של הרבי, הרבי של חב"ד, הרבי המהר"ן. הרי בחב"ד היו שבעה אדמו"רים. היה את האדמו"ר הזקן, שהוא היה הרבי הראשון של חב"ד. אחר כך היה את האדמו"ר האמצעי, רבי דובר, שהוא היה הרבי השני של חב"ד. אחר כך היה את הרבי השמח צדיק, שהוא היה הרבי השלישי של חב"ד. אחריו היה את הרבי המהר"ן, בעל היום הולדת עכשיו, שהוא היה הרבי הרביעי של חב"ד. אחריו היה הרבי הרש"ב, שהוא היה הרבי החמישי של חב"ד. אחריו היה את הרבי הקודם, רבי יוסף יצחק, שהוא היה הרבי השישי של חב"ד. והרבי מנחם מנדל פנרסון, שהוא הרבי השביעי של חב"ד, הרבי מלובביץ. אז הפתגם של הרבי המהר"ן
היד שמתאית לעולם אומר שעדיף לך, העולם אומר שאם אתה לא יכול ללכת מלמטה, אז תלך מלמעלה. אבל אני אומר, ככה רבי המערת, ככה רבי המערת אמר, אבל אני אומר, שלכתחילה רבי, מלכתחילה עדיף ללכת מלמעלה, ולא להתפעל מכל הקשיים שיש בעולם ומכל המניעות והעיכובים שיש בעולם. אז מלכתחילה עדיף ללכת ישר מלמעלה. ופעם אחת כשהמלמד הגיע לבחון אותו, את הרבי המערץ, אז הוא אמר לאבא שלו, השם הצדיק, הוא אמר לו, תראה איך הבן שלך הוא גאון ובקי כל כך. אז הוא אמר לו, מה אתה רוצה? הוא נולד בתפארת שבתפארת, שזה הספירה עכשיו של בית יער. התפארת שבתפארת, הרי כמו שאמרנו בתניא, צריך באמת לחזור לסבינת בתניה. אז כמו שאמרנו, בתניה יש עשר ספירות. חוכמה בין הדעת, ועד חסד גבור התפארת נצחות יסוד ומלכות. אז בספירתו אומרים כל יום את הספירה של אותו היום. והספירה של בית יער זה תפארת שבית תפארת. וגם ההתוודות הזאת היא מוקדשת לכל החיילים שנהרגו בכל המלחמות ולכל נפגעי פעולות האיבה. זה מוקדש גם ללווין, גם ללווין נשמתם. ובאמת, הרבי המערץ התנהג כל החיים שלו לפי המשפט הזה, לכתחילה הרבי. אם העולם אומר שקשה בחיים, האנשים העולם אומר שעדיף לך קודם כל לנסות את הדרך הרגילה. ואם אתה לא מצליח בדרך הרגילה, אז מה אתה עושה? אתה קופץ. אבל הרבי המערץ בא ליום הולדת. של עכשיו, עכשיו זה היום הולדת שלו, עכשיו אומר שאם קשה לך בחיים,
אתה לא צריך בכלל להתפעל מהקושי הזה. אתה ואני עכשיו מדבר גם לעצמי וגם לכל מיני בעזרת השם יפה בית ועדות הנוצי, כמובן אחרי שזה יעלה לבית חבד וירטואלי שלנו. אם קשה לנו בחיים, אז אסור לנו להתפעל מזה. אבל הם אומרים לנו, עדיף שתנסו קודם כל בדרך הרגילה הטבעית, כן? ואז אם אתם לא מצליחים בדרך הרגילה, אז תקפשו. אבל הרבי המהר"ן אומר לנו שתמיד עדיף לקפוץ ולעשות לכתחילה הרבה. ונגמור את התוועדות המיוחדת הזאת. תוועדות לכבוד היום הולדת של הרבי המהר"ן רבי שמואל, בעל ההוראה של לכתחילה הרבה. עדיף תמיד ללכת לנסוע מלמעלה ולא להתפעל מהמניות ומהעיכובים של העולם הזה. חבר'ה, אסור לנו להתפעל מהמניות ומהעיכובים של העולם הזה. תמיד עדיף לעשות לכתחיל הרבר. נגמור את ההתוועדות הזאת בתקווה גדולה שעוד לפני ל"ג בעומר אפילו נזכה כולנו ביחד להתפעד עם בעל יום הולדת ועם הרבי בעיר הקודם, שזה בירושלים, ובהר הקודם, שזה בהר הבית, ובבית המקדוש השלישי, ותכף מיד מאמין לחיים, לחיים ולברוך.